הסרטון הוא פרודיה ולא נועד לפגוע. אלא אם כן, מדובר בילדה בת 8 שעדיין לא נפל השן אחת, ורוצה להגן על הזמר או הזמרת. לא, רציני. אל תיקחו ללב. בטח ציפיתם שאני גברת, אבל טעות אני קטין עם כל חזרת. לשיער שלה יש ריח של אשלה, אני יותר נשי מעדי פאקינג ביטי, ואז שיש לי קקי אני קם בפני הרגע שהכל יצא לי מהמכנסיים. בוגרים חושבים שפלוט צעיר למה זה, אבל אני לא יודע איך לומר לה שאני ממש רוצה כבר לחרפן במרץ. אני מתחיל כבר להזיז את הראש כמו קרת. אוי לא, הנה זה מגיע בבקשה לא במפתיע, הקקי הגדול שבהיסטוריה, שהיא תתן לי כבר ללכת לחרבן. למה לעזאזל אני רוקד איתה, נראה לי שאני מתחיל להתאהב בפיל מגיל. אוי שכחתי מהקקי. אני אוהב לגנוב דברים מהמכולת, ובמיוחד למרוח על הקרנבלת. לפתע אני חש געגוע רב למורה שחרבנה עליי באמצע אשפת תורים, כי היא כל כך שמנה. אני כל כך שונא את הילד הקטין הזה. אוי לא, יש לי יד חרבון, בוא נמהר לשאר אותי ונוציא את הלא נודע. אני ממש רוצה כבר לחמבל במרץ, אני מתחיל כבר להזיז את הראש כמו קרת. אוי לא, הנה זה מגיע בבקת הלא במפתיע, הקקי הגדות בהיסטוריה. אני ממש רוצה כבר לחמבל במרץ, אני מתחיל כבר להזיז את הראש כמו קרת. אוי לא, הנה זה מגיע בבקשה לא במפתיע, הקקי הגדת בהיסטוריה. אני מתחנן, אני מתחתן, אני יוליד לך שבעה שונגליטמן, לידך אני מרגיש בוגר, הלך מה לדאוג, יש לי זקפת בוגר. אני ממש רוצה כבר לחרבן במרץ, אני מתחיל כבר להזיז את הראש כמו קרת. אוי לא, הנה זה מגיע בבקשה לא במפתיע, הקקי הגדול בהיסטוריה. אני ממש רוצה כבר לחרבן במרץ, אני מתחיל כבר להזיז את הראש כמו קרת. אוי לא, הנה זה מגיע בבקשה לא במפתיע, הקקי הגדול שבהיסטוריה. מה קורה אנשים, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים לצפות ב-DBT, אם אתה אוהב, הפרודיה, תחיצו על הלינק ונראה אתכם בפעם הבאה, יאללה ביי. שמות מפגרת, יש לי כל כך הרבה ציות, כל יום כאן נראה מפדופילים, שרה.